בוקר טוב, יום רביעי, מסכת נדרים, דף ח'. הגמרא שבפנינו היא מהגמרות היותר משמעותיות ומפורסמות במסכת נדרים. מניין שנשבעים לקיים את המצווה, שנאמר נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. הלא מושבע ועומד מהר סיני, אלא כמשמע לן דשרי ליה לזירוזי נפשי. כלומר, השאלה שבעצם מעסיקה את הגמרא, האם שבועה יכולה לחול על מצב שבו האדם כבר נשבע. ובאמת אומר הר"ן, זה לא צריך את הפסוק לעניין זה שהשבועה חלה, כי יש כאן השבועה שחלה לגבי לא יחל, אבל לכאורה אדם נשבע לקיים משהו, לכאורה על זה לכאורה לא צריך פסוק בכלל. אלא אחי כאמר, אומר הר"ן, מניין שדבר הגון הוא להישבע לקיים את המצווה. ואפילו כשרים שנמנעים משבועה, נשבעים הם בכך. שאמר נשבעתי ואקיים. כלומר, מה שהר"ן בעצם אומר לנו, זה שלמרות שבדרך כלל ההדרכה הבסיסית היא לא להישבע, כאן כולם מודים שראוי להישבע. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, גמרא מאוד מאוד מעניינת. אדם שאומר, אני אשכים בשני פרק זה, שני מסכת זו, נדר גדול נדר לאלוקי ישראל. שוב שואלת הגמרא, הוא מושבע ועומד על לימוד תורה. אומרת הגמרא, לא, כיוון שהוא יכול היה לפתור את עצמו בקריאת שמע שחרית וערבית, משום כך חלה השבועה לי. שואל הר"ן, שאלה מדהימה, מסתבר לי, דלאו דווקא דבאחי נפטר. הרי חייב אדם ללמוד תמיד, יום ולילה, כפי כוחו. מדברי הגמרא, המשמעות הפשוטה היא, שאדם יוצא ידי חובת תלמוד תורה בקריאת שמע שחרית וערבית, אגב, כמו שמשמע בפשטות הגמרא במסכת מנחות בדף צדיק ח'. אומר הר"ן, מה פתאום? הרי אמרו, ושננתם לבניך, שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. וקריאת שמע של שחרית וערבית, זה, אפשר להגיד שזה מספיק כדי לקיים את דברי תורה מחודדים בפיך? אלא מכאן נראה לי ראייה. בוודאי שיש מצווה לדעת הר"ן מדאורייתא, יש מצווה ללמוד תורה כל היום, אלא שהמצווה הזאת לא כתובה בתורה במפורש, ודברים שלא כתובים בתורה במפורש לא נחשבים ככאלה ששבועה לא תחול עליהם. מה שבדרך כלל שבועה לא חלה על שבועה, זה דווקא במקום שבו השבועה כתובה מפורש. נניח כתוב בסוכות ישבו שבעת ימים, ואדם יישבע לשבת בסוכה. אז מה שייך להישבע לשבת בסוכה? הרי התורה כבר השביעה אותך לשבת בסוכה. אבל במקום שמדובר על לימוד תורה, שהתורה לא אמרה את זה מפורש, אלא זה רק מדרשה, שבועה חלה. זה רן מאוד מאוד מפורסם וראוי לזכור אותו. אני רוצה לגעת בעוד שאלה אחת, שאנשים, אחת השאלות ששאלו אותי איזה שנה או שנתיים אחרי שהגעתי לשוהם, וזו פשוט שאלה מקסימה, ואני מבקש להתבונן בה. שואל הר"ן, מי שנידו אותו בחלום? הוא חלם שנידו אותו. האם יש לזה התייחסות כלשהי בהלכה? או שאני אומר, לא, חלומות שם ידברו. ברן מביא דיון בשאלה הזאת. מסתבר לי, דאף אגב דאמרינא נחא, דמי שנידו בחלומו צריך היתר, אין ללמוד מכאן למי שנדר בחלום שיהיה צריך היתר. כי זה שנידו בחלום צריך היתר, זה בגלל שמן השמיים נידו אותו. אבל, מה, אתה יכול להקיש מכאן שגם בנדר אתה באמת אדם שנדר משהו בחלום? אלא שראיתי לרשב"א בתשובה, שמעשה בא לפניו והצריכו היתר. כלומר, היה מקום לבוא ולומר, לכאורה, אל תתייחס לזה, החלום עוד שב ידברון, אז מה אם נדרת בחלום? בהקיץ לא נדרת, ומכיוון שלא נדרת בהקיץ, זה שום דבר. אומר לנו הר"ן, נכון, ככה ההיגיון אומר, ואף על פי כן, הרשב"א פסק שצריך להתיר. ונדמה לי שיש מקום לפתוח כאן דיון בעצם בשאלה מה היחס לחלום. כי מצד אחד אנחנו אומרים החלומות שב ידבר, ולפעמים אדם חולה מה שחשב ביום, ולפעמים אדם רואה בחלום איזשהו ביטוי, איזשהו איתות למשהו משמיים. והמתח בין שני הדברים האלה מלווה את הגמרא הזאת. אני רק מעיר עוד הערה אחת שקשורה
לדברי הגמרא בהמשך, מאי דכתיב וזכה לכם יראי שמי, אלו בני אדם שהם יראים להוציא שם שמיים לבטלה. נדמה לי שהמושג להוציא שם שמיים לבטלה צריך להתייחס בשני רבדים. יש להוציא את השם שמיים כפשוטו, אתה הוגה את השם שלא לצורך. אבל לפעמים גם אנשים מוצאים שם שמיים לבטלה, שהם כביכול משתמשים בשם שמיים, כשיש להם דעות שהן לגיטימיות כשלעצמם. אבל הם, כדי לתקף את דבריהם, הם אומרים גם השם רוצה ככה. וזה ממש מוציא שם שמיים לבטלה. זרחה לכם יראי שמי, אלו בני אדם שיראים להוציא שם שמיים לבטלה. הם לא מנצלים את שם שמיים כדי להגיע להישגים פוליטיים, אחרים, הכל בשם שמיים. שלום שלום ובוקר טוב.